אז הכי חשוב לזכור להרכיב ואחר כך צבע, בסדר? צבע, אין בעיה. איזה צבע? ירוק בקבוק. ירוק בקבוק. יש לך צבע ירוק? ירוק, איזה ירוק? ירוק, איזה, מה היא אמרה? ירוק... זה בקבוק. בקבוק, איזה בקבוק? ירוק זית. ירוק, יש. תראה איזה עבודה יפה עשינו, רחל תהיה מרוצה. מחר היא תזמין אותנו שוב פעם לעבוד בשבילה, ואז מחר הוא בטח לא ישן כל היום. פתח את החדר, ניכנס, ייקח את החלקים, שלום על ישראל, מה יפה? על הדרך הם גם ישלמו לנו על העבודה שעשינו. טוב, אבא, נראה לי שמצאתי משהו. יופי, מצוין. אחותי, תכירי את המלספם. מה? המלספם, מוכנה ליישוב סכסוכים על פי המשנה. סחטן עליך, נועם. הפעם המכונה קלה בול, באמת, שיחקת אותה. נכון, 5 שניות לשיגור. 5 שניות לשיגור? מה זה אומר? אין לי מושג, תביא נבדוק. תביא רגע, בא לי גם להסתכל. תקשיבי, אביגיל, אין לי מושג מה הולך. מה שאני חושבת זה המכונה הזאת החזירה אותנו אחורה בזמן. חזרנו בזמן? אמרתי לך שזה הזוי. בסדר, לא חשבתי שעד כדי כך. גם אני לא. אז את אומרת, כשפתאום הגענו למגרש, שרוי הזכיר ליאני ואת הכדור, זאת הייתה הפעם הראשונה ולא השנייה? משהו כזה, לא יודעת. כנראה גם בגלל זה הוא גם לא הבין על מה אנחנו מדברים. אז כשפתאום חזרנו חזרה לחווה של בית הכנסת, אז חזרנו לזמן שלנו, להווה. ואז, כשדיברנו עם יניב ורועי, ואמרנו ליניב שלא יצא עם הכדור, אז הוא לא יצא עם הכדור. ואז, וכזה הוא גם לא התפנצ'ר. כן התפנצ'ר, אבל בסוף הוא לא התפנצ'ר בגלל שאמרנו לו שלא יצא עם הכדור. זה הזוי. מה בסך הכל ביקשתי? להשגיח על השיפוצניקים? גם את זה הוא לא מסוגל לעשות. אמן! עשה לו זמן לישון, למה הם לא עונים? נו. הלו? שלום, מני. מדברת גברת בן שמחון. אני חזרתי הביתה וראיתי מה שעשיתם. זה לא הצבע שביקשתי. מה זה צריך להיות? זה לא ירוק בקבוק. מה? אמרת לנו ירוק זית. אני אמרתי ירוק בקבוק. זה לא הצבע שביקשתי, ירוק זית זה צבע שאני לא סובלת. מה זה הענן הזה? מה זה העץ? מה אני אמורה לעשות עם זה? אני לא סובלת את הצבע הזה. בסדר גמור, גברת שמחון זה מאוד דומה, אף אחד לא ישים לב. מה זה אף אחד לא? אני אשים לב. מה אני אמורה לעשות עם הארון הזה, תגיד לי? אני לא מתכוונת לשלם לכם על זה. מה זאת אומרת לא לשלם? אנחנו עבדנו קשה, הרכבנו את הארון וצבענו אותו. בסדר, על ההרכבה אני אשלם לכם, אבל הצבע בשום פנים ואופן לא. מה זאת אומרת? זה הצבע שביקשת. זה לא הצבע שביקשתי! את אמרת לנו לצבוע בירוק זית, וזה מה שעשינו. נכון, מורדי? מה? מני, אתה יודע שאתם טעיתם. אנחנו לא טעינו, צבענו כמו שאמרת, אנחנו רוצים את הכסף שמגיע לנו. מגיע לכם על מה? תעשה לי טובה, על מה? זו לא העבודה שהזמנתי, זה לא הצבע שביקשתי, זה לא הציורים שרציתי. אין לי מה לעשות עם הארון הזה עכשיו. זאת לא בעיה שלנו, מצידי תמכרי אותו ביד 2. אנחנו רוצים את הכסף על העבודה. נראה שגם השיפוצניקים האלה פישלו. לא הולך להם עם השיפוצים האלה. מה הולך פה? אותה המשנה. המכונה הזאת השתגעה, הגולם קם לצרור. יש לך הסבר קצת יותר ודאי? אני יודע שזה נשמע הזוי, אבל יכול להיות שהמכונה התרם משנן מתוך הריב של אמא בטלפון. אתה חושב על מה שאני חושבת? לא. אאוץ'. טוב, בוא לחדר שלך. תקשיב, נועם, אם מה שאמרנו נכון, והמכונה הזאת זה באמת מכונת זמן, אז אם נצליח להבין
איך המשנה קשורה לשיחת טלפון של אמא עם השיפוצניקים האלה, אז אולי נחזור אחורה בזמן. אוקיי, נגיד, אז... ואז נדאג שהשיפוצניקים האלה לא יתבלבלו בצבע. אביגיל, האמת, לא נראה לי רעיון טוב להתעסק עם המכונה הזאת. זה נראה לי לא רעיון טוב, זה נראה לי רעיון מצוין. כולם יהיו מרוצים מזה, מה יש לך? לא יודעת מה יכול לקרות, זה לא צחוק. כן, וזה שהשיפוצניקים האלה כל הזמן מסתבכים, ובגלל זה כל הזמן ההורים רבים, זה גם לא צחוק. לא יודע מה להגיד לך. בוא נראה שנייה את המשנה. כל המשנה ידו על התחתונה, וכל החוזר בו ידו על התחתונה. ידו על התחתונה. זה נשמע מוכר. זה ההמשך של המשנה שעמדנו עם אבא ואמא. כל החוזר בו, ידו על התחתונה. נכון. טוב, הקומדט פה נראה פשוט. אמרנו שידו על התחתונה זה הדין. אוקיי, אז המשפטים שלפני הדין זה בטח המקרים. מעולה. עכשיו, התרשים. את באמת מתכוונת לעשות את זה? למה לא? תקשיב, אם זה יעבוד, זה יהיה מדהים. תחשוב על זה. לא יודע, נשמע לי יותר מסוכן מאשר מדהים. מה מסוכן? מה מסוכן? מה מסוכן? את בסך הכל רוצה לחזור אחורה בזמן לכמה רגעים, מקסימום להיתקע באיזה חור תולעת בזמן. באיזה מה? לא משנה, הנקודה היא שזה כן מסוכן. אתה בנית את זה. את יודעת שלא התכוונתי? בסדר, אבל זה מה שיצא. ויש לנו אפשרות להשתמש בזה כדי לעזור להורים. מה, אז נראה לך דבר רע? לא יודע מה להגיד לך. חוץ מזה, מי אמר לך שזה בכלל יעבוד? בכל מקרה, בשביל שמשהו יקרה, אנחנו צריכים להבין איך המשנה קשורה למה שקרה. כל המשנה ידו על התחתונה, וכל החוזר בו ידו על התחתונה. הבנתי! כל המשנה. הרי השיפוצניקים האלה שינו. הם צבעו בצבע הלא נכון. כנראה זה לא מספיק. צריך ללמוד את המשנה הזאת באמת. את לא מתכוונת להתקשר לרב רימון עכשיו, נכון? דווקא רעיון לא כזה רע. אביגיל. בסדר, צוחקת איתך, אל תהיה כבד, אח שלי. בטוח יש את השיעור על המשנה הזאת איפשהו באינטרנט. תביא. אוף, למה לא עולה כלום? תביא, אני אמצא. באמת? כמו שאני מכיר את אחותי העקשנית, את לא הולכת לוותר כל כך מהר. לפחות אם תתעקי בעבר איפשהו, יהיה איתך מישהו שיודע לתפעל את המכונה הזאת. אין עליך, נועם. אני אומרת לך, אל תדאג, בעזרת השם יהיה בסדר. הנה, מצאתי. פרק ו' משנה ב', הסיפה, ולא תאמיני, שיעור של הרב רימון. מה זה? איך מצאת את זה? כל אחד מהמומחיות שלו. טוב, יאללה, תפעיל. טוב, בנות, מוכנות ללמוד? כן. אנחנו לומדים מסכת ו' המציאה. פרק ו', משנה ב', הסיפה של המשנה. מה המקרה הראשון? כל המשנה. ברישה של המשנה למדנו על מקרה שבעל הבית או הפועלים מבטלים את העבודה באמצע. עכשיו, בסיפה של המשנה, אנחנו מדברים על מקרה שהפועלים שינו ממה שבעל הבית אמר להם. הוא אמר להם, תצבעו בירוק, והם צבעו למשל באדום. או שבעל הבית ביקש שיצבעו לו את הארון בצבע ירוק בקבוק, והם צבעו לו את זה בצבע ירוק זית. ומה הדין? ידו על התחתונה. מצוין. ידו של הפועל על התחתונה, כלומר, הוא זה שמפסיד. הוא גרם נזק לבעל הבית, ולכן הוא צריך לפצות אותו. ברור שידו על התחתונה. מה השאלה? הרי הוא עשה פשלה רצינית. מה החידוש? שאלה מצוינת. אם השווי של הצמר ירד אחרי הצביעה, אז ברור שהוא צריך לשלם ולפצות. אבל מה קורה אם השווי של הצמר עלה? מה קורה אם למשל האדום שווה יותר מאשר צמר לא צבוע? בסדר, אז הצמר האדום שווה יותר מהצמר הלבן, אבל בעל הבית ביקש צמר ירוק. מה הוא יעשה עם צמר אדום? את צודקת. אבל מצד שני, לבעל הבית יש עכשיו צמר ששווה יותר. אז מה עושים? נגיד שהצמר הלבן היה שווה 100 שקלים, ועכשיו הצמר האדום שווה 120 שקלים. כמה הצמר שווה עכשיו יותר? 20 שקלים. נכון. לעלייה בשווי של הצמר אנחנו קוראים שבח. הדבר שהשביח, זאת העלייה. מצד שני, לפועל היו הוצאות. הוא שילם על הצבע. להוצאות שלו קוראים יציאה. אז בואו נאמר שהצבע עלה לו 10 שקלים. עכשיו, בעל הבית יצטרך לשלם לפועל או את השבח, או את היציאה, את הדבר הנמוך ביניהם.
אם ההוצאות של הפועל הן הנמוכות, למשל 10 שקלים, הוא ישלם על ההוצאות. אם השבח, מה שהצמר השביח, זה הדבר הנמוך יותר, הוא ישלם רק את השבח ולא את ההוצאה. אז פה הוא ישלם את היציאה, כי השבח הוא 20 שקלים והיציאה היא 10 שקלים. נכון, ואם זה יהיה הפוך, אם השבח יהיה 10 שקלים, והיציאה, כלומר, ההוצאות יהיו 20 שקלים, ההוצאות של הפועל יהיו 20 שקלים. כמה הוא ישלם? אז בעל הבית היה משלם את השבח, שזה היה 10 שקלים. נכון. אז יוצא שהפועל תמיד מפסיד? הפועל מפסיד, אבל לא את הכל. הוא יקבל את הסכום הנמוך. מה המקרה והדין הבאים? וכל החוזר בו ידוע על התחתונה. המשנה פה למעשה מסכמת לנו את הכלל. מי שחוזר בו ומי שמפסיק באמצע, הוא זה שמפסיד. אדם צריך לדעת, הוא צריך לעמוד בהסכמים. לא לשנות, אם הוא הולך ומשנה, הוא זה שיפסיד בסופו של דבר. אוקיי, אז במקרה שלנו הפועלים, זאת אומרת, השיפוצניקים צבעו את הארון בצבע הלא נכון. אז זה אומר שיש את היציאה, שזה כמה שעלה להם הצבע שהם קנו. לפי דעתי, יש פה גם שבח, כי הארון יותר שווה ממה שהוא היה שווה לפני כן. אתה חושב? לא יודע. אבל אם כן, צריכים לבדוק 2 דברים. 1, כמה עלה להם הצבע, ו2, מה ההפרש בין הארון לפני שהוא צבוע לאחרי שהוא צבוע. ומה ששווה פחות, את זה צריך לשלם להם. המשנה הותאמה בהצלחה. היכונו, 5 שניות לשיגור. זיקי חזק, זה שוב קורה. זה ממש נראה כמו החנות טמבור, ליד הבית שלנו. אני בהלם. זה באמת עבד. 3 דקות לפתרון הסכסוך. היי, הנה מני ומורדי, קונים עכשיו את הצבע. שלם לו 150, נו. חייבים לעשות משהו. חייבים לעצור אותם. לפי דעתי עדיף שנגרום להם לקנות את הצבע שאמא רצתה. איזה צבע זה היה? ירוק בקבוק. טוב, אבל איך נעשה את זה? היא תחזיר לך, אל תעשה סיפור. חבל על הזמן, מורדי, תן לו 150. נותרו 2 דקות לפתרון הסכסוך. אנחנו חייבים לעשות משהו. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. כל דת